עכשיו אנחנו לגירוש המסתננים. אנחנו עם יונתן יעקובוביץ' מהמרכז למדיניות הגירה. יונתן, שלום. שלום, לילה טוב. לילה טוב. יונתן, בוא ננסה לסרטט יחד תמונת מצב שבוע לפני מועד הגירוש המתוכנן, 1 באפריל. כבר עכשיו ברור שזה לא ממש הולך לקרות בתאריך הזה. למעשה, חודשים אחרי הגשת העתירה, רק היום נזכרת המדינה לבקש דחייה נוספת, נכון? נכון, העתירה הוגשה, כאילו המועד הדיון היה למעלה מחודשיים אחרי שהמדינה הכריזה שיוצאת למבצע הזה. ולמרות זאת היא לא הייתה מוכנה עם תגובה בזמן, וגם עכשיו היא מבקשת עוד הערכה עד 9 באפריל כדי להתחיל, כך שאנחנו כבר יודעים שהמבצע הזה לא יתחיל בזמן. אני מקווה מאוד שהמדינה תתחיל להתאפס על עצמה מהר יותר ולהגיב מהר יותר כדי שכל המבצע הזה לא ייתקע. אבל אנחנו יודעים בינתיים קרו עוד דברים, הרי מתקן חולות כבר נסגר, ואני רוצה לשאול אותך באיזה מצב זה מעמיד את כל סוגיית הטיפול במסתננים, בשוהים הבלתי חוקיים בישראל בנקודת הזמן הזאת. כן, אז צריך להבין, יש פה שני אספקטים. דבר ראשון, ההתערבות פה של בג"ץ היא בעיניי מרחיקת לכת לאחר פסק דין הקודם, ולא עלו שום טענות חדשות. אני לא יכול להבין מבחינה משפטית למה בכלל בית המשפט הוציא צו הרחקה, אין איזה שום הצדקה, אין שום עילה משפטית, ואני מקווה שזה ייגמר מהר. לגבי המדינה, המדינה צריכה להבין שזה לא הולך להיות איזשהו זבנג וגמרנו, והיא צריכה להיערך, וגם אזרחי ישראל צריכים להיערך לאיזשהו מבצע שיקח הרבה מאוד זמן, שצריך להקים את כל התשתית המשפטית והעובדתית כדי שיהיה אפשר לעמוד במבצע הזה בהצלחה ולהוציא מפה את מרבית האנשים שלא מגיע למעמד מקלט, ובלי כל מיני החרגות כאלו אחרות שכבר עכשיו אנחנו רואים שהמדינה רצה לתת, כמו למסתננים מסודן ולכאלה ואחרים, עוד לפני שיצא מסתנן אחד. חשוב מאוד קודם כל לראות שההליך הזה יוצא לפועל, ורק אחר כך אפשר להתחיל לבחון את השאלה אם מתחילים להחריג קבוצות כאלה ואחרות, כי כרגע יש לנו רק החרגות ואין לנו יציאות. כלומר, אחרי שבעצם החריגו מתוכנית הגירוש את מי שהם נשואים, משפחות עם ילדים, יכול להיות שנראה החרגות נוספות עד כדי צמצום של מספר המגורשים מכאן רק לכמה אלפים, אולי אפילו פחות מזה? אנחנו כבר רואים שגם החריגו את בוגרי מערכת מקלט, למרות שאין שום, אפילו לפי דוחות של האום, אין בעיה לאנשים כאלה לחזור לאריתריאה לדוגמה. אנחנו רואים שהחריגו עכשיו מסתננים מסודן, ואפילו היום פורסם שהמדינה שוקלת לתת לעוד מאות מהם מעמד, למרות שלפי המשפט הבינלאומי, כולל פסיקה של בית דין העליון לעררים בבריטניה, וגם בית המשפט האירופי לזכויות אדם, גם הם, אפילו אנשים שמוצאים מדרפור, אם הם לא מתנגדי משטר בולטים, גם הם יכולים לחזור. כרגע מה שאנחנו רואים זה בעיקר החרגות, ואנחנו לא רואים יציאה. ולכן אני חושב שמאוד מאוד חשוב שהסדר יהיה הפוך, ולא את כל ההחרגות האלה. כן. בסוף אנחנו רואים מרוב חורים, לא נשאר כבר כמעט כלום. אני מקווה שגם אם בגץ יאשר את זה, יישאר משהו בסוף. טוב, אז נראה, יונתן, שארגוני השמאל, או הארגונים שקוראים לעצמם ארגוני זכויות אדם, יכולים לטפוח לעצמם על השכם, כי גם אחרי ההפגנה שראינו במוצאי השבת האחרונה, הנה המאבק שלהם נושא פירות, והגירוש לא מתקיים בינתיים. אני מאוד מאוד מקווה ומאמין שראש הממשלה והממשלה תעשה הכל כדי שההליך הזה כן יצא לפועל. ההפגנה, אני לא מתרשם ממנה. להביא אלפי מסתננים כדי שיפגינו ולהציג את זה כאילו יש פה איזושהי תמיכה רחבה של אזרחי ישראל. צריך לזכור שבכל הסקרים אין כמעט סוגיה אחת נוספת בדיון הציבורי היום במדינת ישראל שיש הסכמה כל כך נרחבת לגבי הצורך, ובאמת מכל המחנות, מהבית היהודי ועד אמצע מפלגת העבודה, שגם הצביע בעד ההליך, רוב המפלגה, ולכן אני מאוד מאוד מקווה שאף אחד לא ילחץ ולא יושפע מהפגנות כאלה שאין מאחוריהם כלום. Okay. אני כן רוצה להאמין ולקוות, ואני בטוח שהממשלה וראש הממשלה כן רוצים להוציא את זה לפועל, אני רק מקווה שהם יצליחו לעשות את זה. בינתיים, לצערי, הדברים לא נראים הכי טוב. יונתן יעקובוביץ', מהמרכז למדיניות הגירה, תודה רבה לך. לילה טוב.